שני חברים שטיילו במרכז אמריקה שמו לב שהשעה כבר מתקרבת ועוד מעט השבת נכנסת, והם חיפשו מקום לעשות בו את השבת. הם התחילו לחפש, לבדוק מה עושים. ראו בית שיש בו מזוזה בכניסה, דפקו בדלת, שאלו אם אפשר להתארח שם בשבת. בעל הבית אמר, בטח, בשמחה, רק מה? כל אחד $1,000 ואתם מקבלים פה שבת. הם אמרו, מה זה $1,000? זה הרבה מאוד כסף, על אירוח, זה כמו מלון יוקרה. אמר להם, זה המחיר. טוב, שילמו לו את הכסף, נכנסו, אמרו אותו, אם כבר שילמנו ככה, נהנה כמו שצריך. באמת אכלו, ובעל הבית אירח אותם, ודגים, ובשר, ומנות, ואוכל, ופינוקים, ובלילה סמיכות וקריות, ובאמת פינוק, 5 כוכבים, כל מה שרק צריך. מוצאי שבת, הם באים להיפרד, בעל הבית נותן להם 2 מעטפות, בכל מעטפה $1,000. הם לא הבינו. אנחנו לא מבינים למה אתה מחזיר לנו את הכסף. הוא אמר להם, אם הייתי מכניס אתכם ככה ולא מבקש כלום, הייתם מרגישים לא בנוח לאכול, לבקש, והייתם אולי מתפדחים. אז אמרתי, ניקח כסף, וככה אתם לא תרגישו שאתם כביכול צריכים להיות לא בנוח או מנצלים, או חס ושלום, ותוכלו ליהנות באמת מהשבת. בפרשה שלנו, פרשת וארא, אנחנו לומדים מאברהם אבינו על הכנסת אורחים, כמה זה חשוב. ממש חז"ל אומרים, חכמינו אומרים, שהכנסת אורחים היא גדולה מקבלת פני שכינה. וממש רואים את זה פה בתחילת הפרשה, כתוב פה, וירא אליו השם בעלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. זאת אומרת, אברהם יושב עכשיו בהתגלות אלוקית מול השם, ופתאום הוא רואה 3 אנשים, וירץ אליהם, וירץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. אנחנו לומדים מזה שגם כשאנחנו עוסקים ואנחנו רוצים להיות מחוברים גבוה ועוסקים בדברים מאוד מאוד טובים, זה נפלא, זה הכל טוב ויפה, אבל אסור לנו לשכוח, אבל לומדים את זה מאברהם אבינו, את הדברים הבסיסיים ביותר, הכנסת אורחים, רואים מישהו שצריך משהו, לפעמים אנחנו באמצע שיעור עסוקים בדבר מסוים וזה יכול לעבור לידינו. כמה חשוב להיות זריזים, יש לנו מצווה לרוץ, לעשות אותה, לעזור למישהו אחר, ואנחנו ממש רואים גם עכשיו בימים האלה איזה עזרה הדדית נפלאה יש בעם ישראל, איזה ערבות, נתינה, אהבה, כמה עוצמות, כמה כוח, וזה מהשורש שלנו, מאברהם אבינו שלימד אותנו מה זה, וגם תחשבו, אז אברהם אבינו ישב ביום השלישי של המילה, שחז"ל גם אומרים שזה יום הכי כואב, זה אנחנו לא יודעים, אנחנו ברוך השם זכינו לעשות את זה בגיל 8 ימים, אבל יש פה ביקור חולים, אברהם אבינו יושב בפתח האוהל אחרי המילה, הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו, ואנחנו רואים כמה אנחנו נרתמים בעזרה לפצועים, לפצועות, לחולים, כמה נתינה, כמה אהבה, כמה הכנסת אורחים יש, ואיזה יופי, ועם ישראל חי, והכל ממש קשור ומתכתב, אז שנזכה באמת לעסוק בדברים טובים, בנתינה, בהכנסת אורחים, או בעזרה הדדית, מה שאפשר. יש לנו שורש נפלא, אברהם אבינו, מידת החסד, שנזכה לימים שקטים יותר, שבת, שלום, כל טוב לכולם.